התעסוקה היא דבר חשוב עבור כולנו. התעסוקה נותנת לנו משמעות ועניין בחיים. היא נותנת לנו סיבה לקום בבוקר. על אחת כמה וכמה שמדובר באנשים עם צרכים מיוחדים. התעסוקה משפרת את המיומנויות של הבן אדם, והתעסוקה גורמת לאותו בן אדם לתרום לחברה ולא רק לקבל ממנה. אצלנו במערך דירוגל יש מגוון רחב של עבודות, כאשר העבודות מותאמות לפי הצרכים והיכולות של הדיירים. הרעיון הוא שיהיה לו סדר יום קבוע מבנה. כמו שאנחנו הולכים לעבודה כל יום, גם האנשים שחיים פה, הם קמים בבוקר, הם יודעים שהולכים לעבודה. מקומות העבודה מתחלקים להם מספר חלקים. יש את המסגרות המוגנות, כמו מפעל גל, זה הבסיס, מה שנקרא, של היציאה לעבודה. יש את המס, יש מפעל מוגן של אגף השיקום, שזה עבודות קצת יותר מורכבות, עם שכר יותר גבוה, ויש את האנשים שעובדים בשוק החופשי. זה מקום בה"א הידיעה, מקום נהדר. איפה תמצא מקום שדואגים לך לאוכל, לשינה, לכלכלה, לעבודה, לתעסוקה כל היום? מפעל גל למעשה פתחנו אותו בשנת 2003 כמענה תעסוקתי לכל אותם דיירים חדשים שזה עתה נקלטו, או דיירים שלא היה להם מכסות למסגרות הקיימות בשוק, או דיירים שנפלטו מהשוק החופשי, והתעסוקה הוא חלק בלתי נפרד מהשיקום של אותו בן אדם. אנשים שכאילו בחוץ, אין להם את מה שיש לנו כאן. ובזכות מורן, ובזכות שלומי, ובזכות כל הצוות שיש, אנחנו רק מתקדמים. אני עובד בשין, עושה סוגי קרטונים, ורושם מספרים על הקרטון. אנחנו מתייחסים אליהם כמו עובדים מקצועיים. יש לנו אוזן קשבת לכל הנושא הרגשי ביניהם. זאת אומרת, כל פעם שיש להם איזושהי בעיה רגשית, אנחנו מקשיבים להם, עוזרים להם, נותנים להם פתרון מעבר לעניינים המקצועיים. בשם כל הקטרינג אנחנו מאוד מאוד שמחים שנמצאים איתנו פה, ורק שיהיו באמת דוגמה ומופת לכל ההוסטל, ולהראות לכל האוכלוסייה שאנשים כאלה הם אנשים רגילים לחלוטין, ומתייחסים אליהם בצורה שווה והוגנת. בן אדם שקם בבוקר ויודע שהוא צריך להגיע למקום עבודה, ויודע שהחברים שלו והמעסיקים שלו מחכים לו, יש לו סיבה לקום בבוקר.